נולדנו בתל אביב בשנות ה-60, אז זכינו לרוב בילדות שופעת במשחקי חצר ורחוב. בלי טלפונים, בלי מסכים, ובכל זאת הסתדרנו טוב. שלוש מקלות, פינות, ג'ולים, כדרים באים ומחניים, בין לבין עושים כמה גרושים במשלוחי פרחים על אופניים. לכל פינה בעיר, אפילו לבלומפילד בשבת, הלכנו תמיד ברגל. שיחקנו בהפסקות גם קלאס, חמש אבנים או משיכת חבל. בפעולה בצופים לומדים קשירות ומשחקים בשני דגלים. את כל אומות העולם גילינו אז דרך איסוף בולים. מהקניות בצרכניה נשאר עודף לעוד מעטפה של העולם המופלא. כך למדנו על גוף האדם, הגלקסיה, על עולם החי בפעולה. סופי שבוע עם הוריי ואחי בצל הדקל על שפת ים כנרת. העולם נראה לנו אז יותר טוב, יותר תמים, ילדות מאושרת. וחיבקנו את המעט שהיה, כי יותר מזה לא צריכים היינו. אם נולדנו בתל אביב בשנות ה-60, אז זכינו. אם נולדנו בשנות ה-60, אז גדלנו על מוזיקה מרגשת וממכרת. עם אריק ושלום ושלומו וחווה וצלילי הכרם ולהקת כברת. ביטלס וקווין וגם ג'נסיס ופינק פלויד שעשו אז מוזיקה אחרת. וצביקה פיק שהופעותיו בעיר הנוער השאירו בי חותם לתפארת. עם מילים נפלאות של אלתרמן, זך, נומי שמר ורחל המשוררת. כל שבוע חיכיתי שיגיע בדואר המגזין לעיתון כדי לקרוא קצת רכילות ותרבות וללמוד כל פזמון. ואיזו התרגשות כשאבי שם על הפטיפון את ירושלים של זהב ופרחים בקנה אחרי המלחמה ושמחת הניצחון. וכשהמסיבות הסלוניות החלו לפרוח בלילות שישי, שמנו תקליט של ספידי גונזלס או בוני אם, והגוף השתחרר חופשי. וכינחנו בפול אנקה או ברי מנילו בסלואו קצת מביך וחרישי. לא הכל היה ורוד, היו גם אכזבות ועצב, לפעמים גם טעינו. אבל אם נולדנו בשנות ה-60, אז רוב הזמן זכינו. זכיתי ללכת לבית הכנסת עם סבי בערב שבת, לרקוד עם החבר'ה בלילה בשדה את בן לוקח בת. ואמא לוקחת אותי לבית הקונוע, לשוטר הזולאי או לבית ברחוב שלוש. ולפני שמתחיל הסרט, יומני גבע והפרסומות הוסיפו קצת ריגוש. בשבת, בשעת שירים ושערים, הטרנזיסטור לאוזן צמוד, כדי להאזין בלייב לשאגות הגול של עמי פסטל או זוהר בעלול. לדעת לדקלם כל מערכון של הגששים ולהתפוצץ מצחוק. לאחר בית הספר, לרוץ לקנות עיתון וארטיק מתוק. לצעוד עם אבא לבריכת גורדון, לחוף הים או לגן החיות. לבלות את רוב הקיץ בביתי השני, הקאנטרי שבצומת גלילות. צפייה באימונים של מכבי ליד קונוע אורלי במגרש הישן. ונשיקה ראשונה עם זו שגרה ממול, כמה שהייתי אז רגשן. לאחר הסרט, ישר לשוק בצלל, למנת פלאפל עם צ'יפס עגול בפיטה. אם נולדת בתל אביב בשנות ה-60, אז זכית. אם נולדתי לקראת סוף שנת 60, אז חגיגת בר המצווה בוטלה. בגלל אותה מלחמה איומה ב-73 בשעת נעילה.
אבל רקדנו בכיכר ב-77 כשמכבי הביאה מאירופה גביע, ובהצגת הילדים על במות התיאטראות בארץ זכיתי להופיע. עם חנלה וסמלת השבת וכל צוות התיאטרון מארץ עוץ. שם התאהבתי לראשונה בילדה היפה מרחוב הרב קוק. בשבת בבוקר תפסתי טרמפים למשחקי הליגה שלי באצטדיון. התכוננתי לכל תחרות ספורט והתרגשתי המון. התמכרנו אז לספרים של חסמבה, השביעה הסודית ודני דין. חששנו מהחיות על גדות הירקון באש לילה אפוף מסתורין. למעריב לנוער ולארץ שלנו ישבתי וכתבתי שירים, ובשלהי שנות ה-70 זכיתי לשירות צבאי משמעותי בשרם בין גלים. את כל יופיו של העולם דרך ילדותי ונערותי חוויתי. אם נולדתי בתל אביב בשנות ה-60, אז זכיתי.